תדבר איתה, ארז. ארז, תדבר איתה. זה טרולי, אז לא צריך לשלוח את זה. לא שוקר. טרולי אפשר. תזהי, זה הולך איתך. זה לא טוב. אני רוצה תחפושת. כי זה הולך לאיבוד, שתראי. אני רוצה תחפושת. זה הולך לי עכשיו לא חזרה. לא חזרה? אז מה, הלכו לך הדברים? הגשתי כזה טופס, הם ישלחו עוד שנה, אני יודע מתי זה יגיע. אני רוצה תחפושת. ממדריד. בספרד? זה שמה. לא, אולי לא תגיע. תגיע, שמתי טופס פה, אני צריך לראות את... ארז, דבר איתה. אולי תקבל כסף על זה. ארז. אני גאה פיצוי, אבל מה אני צריך את הכסף? נו, תדבר איתה. את הבגדים, בגדים מתנות. זה באסה. ארז, אלעד, למה היא לא פוחדת מארז? כי היא חושבת שזה אלעד. לא, מה פתאום? היא מכירה את אלעד. אלעד. היא חברותית. ראית? כל המזוודות שלי שם מחכות לי לטיולים. תיקים טובים, יש לך מומית. נכון? אבא, תקריא לי. סבתא תקריא לך. בואי, איזה את רוצה שאני אקריא לך? את זה, לציונה יש כנף אחת. ציונה, יש כנף אחת, או היא פצועה. לא פצועה מומית, הכי נוגע. אה.